ערב טוב, והאורח המרכזי שלנו הערב הוא ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק. ערב טוב לך, אהוד. ערב טוב לך ולכל בית ישראל, ניסים. מר ברק, לנוכח המצב, האם אתה חושב שממשלת שרון עושה את הדברים הנכונים? שאלה מצוינת, ניסים. אני חייב לומר לך שהייתי עושה את הדברים אחרת היום. כלומר? כלומר, אני למשל לא הייתי עושה, היי! זה לא עוזר. זה מנוגד לעקרונות, וזה סתם מתסיס. חוץ מזה, אני מבין שהיית פועל בדיוק כמו אריק שרון. שלילי חבלב, אני לעולם, וחברים שלי מכירים אותי, ואנשים בפוליטיקה, אני לעולם לא הייתי קורא לבן שלי עומרי. איזה הרתעה יש בזה? לשם מה צריך את זה? איזה בשורה זה מביא? תגיד לי, לו היית היום ראש ממשלה, באיזה מצב היינו? באיזה מצב הייתה מדינת ישראל? בערך כאן, היינו פה. כלומר? קונגו, משהו כזה, באפריקה. אבל באיזה מצב אנחנו היינו? די חרא. קצת יותר טוב, חרמנה. אני יכול לשאול אותך שאלה נוספת, מר ברק? ניסים, תשאל! למה אתה צועק? מאיפה זה? מאיפה יש לך את היכולת הזאת לצעוק כאן? אני לא... באולפן הזה לא צועקים, סליחה, לא, אתה לא... תירגע. זה לא דוגמנות. ניסים, אני יודע על מה מדובר. אני לא אשחק איתך, תן לי שולחן, אני יודע שאתה רוצה לגרום לזה. אני לא אגרר לדבר הזה. אני מבקש ממך שתתנהג בנימוס, כי אני רוצה לשאול לך את השאלה הבאה, והיא, האם אתה הרי בזמנו היית מאוד אופטימי לגבי תהליך השלום? תראה מה יצא מזה. תראה, אני טוען שאוסלו מת. אוסלו לא קיים. כך ממש? אני לא אומר את זה בפרהסיה, ולא בקול. אתה יודע אם שמעון פרס היה שומע אותך, מה הוא היה עושה לך? הוא נוגח לי במצח, ואני לא רוצה. ככה, חד משמעי. שטק! ונביא נגיחה. למה אני צריך את זה? אז יש לי נימוסים, ואני לא קונפיציוס. הבנתי. כלומר, אתה אומר שהסכם אוסלו מת, ועכשיו אנחנו במצב שביבי, שאמור להתמודד מול שרון, יכול לנצח. אתה תצביע בשבילו? ניסים, רגע. תגיד לי, למה אתה צועק? למה אתה לא רגוע? מה תלג'ובו בך? מה יש לך? ניסים, אני לא אגרר לשפה העיראקית שלך ושל המוקיון השני. אני מציע לך לסיום. לא קיבלתי ממך תשובות ברורות. אני רוצה לדעת, אני אנסח את זה יותר טוב, אולי תבין. כן. בין ביבי נתניהו לפואד בן אליעזר, את מי אתה מעדיף? אני מצביע ביבי. אתה מצביע ביבי והחברות עם פואד? תתפלא ניסים, אני חושב שביבי הוא האדם היחיד שהמדינה הזאת צריכה היום. ואתה שואל למה. כלומר, בוודאי. אז אני אסביר לך, תראה. אתה בורח להסביר בצורה ברורה. לא, ככה זה לא יימשך הרעיון הזה. המצב קשה. סליחה, או שאתה עונה, או שאני אסיים את הרעיון הזה. ניסים, כולם בעצבים, אני חוסם פה את העצבים. ניסים, כולם יודעים. זה למה אתה בסיירת? בסיירת עם הסרבל. שזה ייגמר רע. אם ביבי יהיה ראש ממשלה. הסוף שלנו יגיע מהר. וככה לא נסבול הרבה זמן. אז עכשיו אתה לטובת פואד בעצם. אני לא מתעסק בפוליטיקה, אני לא גר כאן בתקופה הזאת. אני בחוץ לארץ. זה פתרון מקורי מאוד. תודה רבה. אתה יכול לנשוך עוד פעם את היד? כדי שאני אסיים? לא רוצה, אני אכלתי ערב. אז תראה, בהמשך, מר ברק, תישאר איתנו בהמשך, יהיה כאן חיימר. בכתבת תחקיר נועזת על גודל הגושים בקוטג'. אתה מכיר את הסיפור הזה? וגם סקר מפתיע של מכון סמית, לא עליך, אלא על החוג לקרמיקה בבית האבות בעפולה. ניסים משל! מה? סתם, לא היה לי מה להגיד. תודה רבה לך. תודה רבה לניסים משל. התוכנית משל חם משודרת בימי ראשון ברשת. תודה רבה על שיתוף הפעולה. ועכשיו, כמעט כל מי שרואה את האורחת הבאה שלי ברחוב צועק לה, הנה הפרסומת שהתחילה.